Γερμανία δεν θα σα πω. Σίλινγκ, πείτε δόλα. Μιχάλη, πιστεύω το συμβήμα, ήταν η Ιράκρα εδώ, με όλα σιγούρ, με μπούμ של החלה, η συμβήμα החלה. יש המון במשחק בין רוסיה לגרמניה, שלשום. היה אחד כזה שרץ באירופה. לא הראו את זה כי יש הוראה לא להראות. לא להראות את ה... אם אתה מראה אותם, זה קטע מעניין, זה בדיוק כמו הקטע עם החוטפים והמחבלים. אם אתה מסקר את החטיפה או המחבלים, אז בעצם אתה עושה להם יחסי ציבור וזה מה שהם רוצים. נכון? הם רוצים להפחיד. עכשיו, אם אתה לא מדבר על זה, אתה בעצם הורג אותם. ובעצם הם לא משיגים את המטרה שלהם, אין להם כלום, אף אחד לא שומע מזה. אותו דבר עם החבר'ה שרצים עליהם. אם אתה לא מראה אותם, אז מה? זה בדרך כלל הנחאה של משהו, לוקחים אותם איזה דגל, שחררו את ההם. כן, תורידו את מחיר היוגורט. תורידו את מחיר היוגורט. היום במגרשים שהייתה מוצאה בארצות הברית, היה גם שיר מפורסם של זמר אמריקאי בשנות ה-70. פיטר הולט, פיס. הולט. זה השיר מחמש שנים טובות. דרך אגב, לידע אתכם, השיר הזה של פיטר הולט יצא באוסף רשמי על דיסק. אסופה של שלושה דיסקים בהולנד נדמה לי, שכחתי את השם שלהם, זה יצא במהלך שנות ה-90. איך יכול להיות ששכחתי? עוד הסכמה, אבל המפגש הבא יעשה עוד דיסק. לא ראה את המחשב עכשיו. המפגש הבא יעשה עוד דיסק. זה מוכיח שהוא בן אדם. עם הידע שלה.